איזה שעמום. תראה את זה שם, להציק לו. בוא נלך להציג לו, כן. רעיון טוב דווקא. מה אתה עושה? מה זה, פלאפון חדש? כן, למה, מה? אפשר לראות שנייה? תביא את הפלאפון הזה, תביא. תביא את הטלפון. לא, אתה לא מקבל אותו. אתה לא מקבל. תביא את הטלפון. רגע, מה קורה פה? תביא את הטלפון, נו. עזוב אותו שנייה, מה קורה פה? עזוב שנייה. מה אתה עושה? מה הבעיה אותך? אל תצלם. מה אתה בא לי רוצה ממנו? לצלם. עזוב, תביאו את הטלפון, תן לו את הטלפון. אל תביא לו, אל תביא לו. קדימה, עזוב. מה אתה נותן לו? יאללה, מה נתת לו? די, איזה די. פראייר. נגמר, די. איזה שעמום.